52 אזרחים נרצחו בגל הטרור שפקד אותנו בשנתיים האחרונות ומאות ישראלים נפצעו. גל טרור שכלל פיגועי דריסה, פיגועי דקירה ופיגועי ירי מזוויעים. רק לא מזמן ביקר כאן הנשיא טראמפ וביקש מאבו מאזן להפסיק לממן ולעודד טרור על ידי תשלומים למשפחות של מחבלים. גם מזכיר המדינה האמריקני רקס טילרסון חשף לא מזמן בסנאט כי הרשות הפלסטינית הסכימה להפסיק את העברת התשלומים למשפחות מחבלים וגם הוסיף כי התשלום למשפחות שהידים שמתו בזמן מתקפות על אזרחים ישראלים נחשבים למכשול מרכזי בפני חידוש המסע ומתן המדיני עם ישראל. בהחלט מסר מעודד וממלא תקווה לשלום. והנה גם אבו מאזן, יושב ראש הרשות, אומר מעל כל במה שהוא רוצה שלום ומחויב למאבק בטרור. הנה מה שאמר לבאי כנס הארץ. أريد أن أؤكد لكم بأن رغبتنا في السلام صادقة وأننا جادون في مسعانا لتحقيق السلام بين الفلسطينيين والإسرائيليين وذلك من أجلنا جميعا ومن أجل مستقبل واعد لأجيالنا وأطفالنا. אנחנו רציניים בכוונותינו להשיג שלום בין הפלסטינים לישראלים, הוא אומר, והוא ממשיך. أن أؤكد لكم بأن موقفنا في محاربة الإرهاب الدولي هو موقف نابع من قناعات راسخة. המחויבות שלנו למאבק בטרור היא כנה ותבועה עמוק בתפיסת עולמנו, כן? אז בוא נראה איך אבו מאזן מחויב למאבק בטרור. הנה תקציב הרשות הפלסטינית לתשלומי מזכורות מחבלים שנקבע לשנת 2017, כפי שפורסם השבוע על ידי מבט לתקשורת הפלסטינית. 550 מיליון שקלים, תקציב שנתי למשפחות מחבלים אסירים שיושבים בכלא הישראלי. עלייה של 13% לא פחות בהוצאות הרשות מהשנה שעברה. ולא רק משפחות אסירים מקבלות קצבה חודשית, גם משפחות של שהידים שהקריבו את חייהם בשל המטרה הנעלה, רצח של יהודים. תקציב הרשות לתשלומי משפחות שהידים עלה ב-4% מ-660 מיליון שקלים בשנה שעברה ל-687 מיליון שקלים השנה. סך הכל למעלה ממיליארד שקלים למימון טרור ברשות הפלסטינית. אז בזמן שבצד הישראלי מדיינים על תואר הנשק והוראות הפתיחה באש, בצד הפלסטיני עורכים לוויות חגיגיות לשהידים ומעודדים עוד ועוד פלסטינים לצאת ולרצוח יהודים. כל זה אגב על משקל רצחת יותר, קיבלת יותר. נידונת ל-10 שנים בכלא הישראלי, תקבל המשכורת של 6,000 שקלים בחודש. רצחת יותר, נידונת למעל 30 שנה, תקבל המשכורת של 12,000 שקלים בחודש. יש גם מענקי שחרור מהכלא בסכומים של עשרות אלפי שקלים, וגם מובטחת להם עבודה ברשות הפלסטינית עם שחרורם. להיות מחבל ברשות הפלסטינית היא ללא ספק העבודה המשתלמת ביותר היום. זה הפרטנר שלנו לשלום. אז לפני שהנשיא טראמפ מדבר על מזרח תיכון חדש ועל הזדמנות מצוינת לשלום, שיקרא את המספרים ויגיד לנו אם הרשות הפלסטינית מעוניינת בשלום עם מדינת ישראל או פשוט מעוניינת בהשמדתה.